אני באמצע העיר, והגשם יורד עליי. קוניצ'ווה לכולם, כאן אירה צ'אן, ואני ישראלית שגרה ביפן. והיום אני אראה לכם מסעדות זולות ביפן. מסעדות שעולות פחות מ-1,000 ין. כן, אם אתם זוכרים, 1,000 ין זה בערך 33 שקל. יש פה מסעדה שרוב התפריט שלה עולה פחות מ-1,000 ין. הרוב. ואנחנו הולכים להיכנס אליה. קוראים לה יושינויה. היא נמצאת בכל מקום. תעשו חיפוש קטן בגוגל, אתם תמצאו את זה בכל מקום. המנות הן מנות יפניות, מסורתיות. זה לא כאילו המבורגר, צ'יפס, פיצה. הן מסביעות, הן די בריאות ומאוד זולות. מאוד חשוב. אז בואו ניכנס בפנים. מי רעב? בת תפריט גם ביפנית, ואפשר לבקש תפריט באנגלית למי שזה קשה לו לקרוא את כל היפנית הזה. ואני הזמנתי ביף סקיאקי הוט פוט, ככה קוראים לזה. זה מה שאני הזמנתי, את המנה הזאת. זה בא עם כאילו נר כזה למטה ויחמם לי את המנה שלי. אתם תראו עוד רגע. עולה 690 ין, הזמנתי את המידה מדיום. יש לארג' ויש מדיום, שזה נראה לי מספיק טוב. אם אני זוכרת נכון, 1,000 ין זה 33 שקל, אז זה כאילו הרבה פחות מ-33 שקל. בואו נראה אם זה יסביע אותי. זה התפריט, יש כל מיני סוגים של מנות, יש כל מיני גדלים, עם תוספות, בלי תוספות. פשוט תסתכלו טוב טוב מה בא לכם, והמחירים. לא ראיתי פה כמעט משהו שעובר 1,000 ין, אבל אני בטוחה שיש. בא לי לשאול אותם אם באמת כל התפריט מתחת ל-1,000 ין. הגיע לכם כמובן תה חינם, יש מים, קנקן של מים, קנקן של עוד תה אם אתם צריכים. יש לי פה צ'ופסטיקים, פותחים את זה ככה, קיסמים. יש פה קצת רוטב סויה, יש פה קצת תבלין, הוא לא ממש חריף אבל תבלין נורא טעים. חמוצים, שזה ג'ינג'ר ורוד. יש לכם אפיות, יש לכם כפות. ועוד תפריטים אם אתם רוצים להזמין עוד משהו. זה אוכל מהיר נחשב ביפן, הוא זול, הוא מהיר, הוא מסביע, ודווקא די בריא. הדג הוא בריא. הדג הוא בריא. אם אתם רוצים ללכת על הבריא, יש את הדג. זה... שזה גם נהדר. גם נהדר. אני הלכתי על בקר. בואו נראה את המנות שלנו. אנו בעצם לא קופו מורי מסקה. מים. יש לה סוג של להבה קטנה מתחת, אם אתם רואים. זה סקיאקי שזה קצת מתוק. בוא נציא את הצ'ופסטיקס. זאת לא תחילה שלי. אני צריכה, נראה לי, לקשקש את זה. רגע, מה זה? לא רואים? ביצה. יש לי פה ביצה שאני צריכה לקשקש ולהכניס בפנים. או שאני צריכה לטבול בזה, נראה לי. ביפן נורא בטוח לאכול ביצים, אז לקחתי את הביצה, קשקשתי אותה, ואני שם אותה פה בצד, היא בשביל הטבילה של האוכל, ויש לי כמובן אורז לבן, יש לי טיפה פה חמוצים, ובוא נראה לכם את המנה גם בפנים, בקר, מאוד אוהבים בקר שומני ביפן, יש לי פה טופו, כרוב, בצל, בצל ירוק, גזר, ויש לי פה מין קישימן. כל זה בשביל 690 ין. וסקיאקי הוא טיפה מתקתק. אתם רואים את הבסיס המרק? הוא טיפונת מתוק, אבל נורא, נורא טעים לחורף. בוא נטעם קצת. בוא נתחיל עם החתיכת בשר. נתפוס בשר יפה. אז אנחנו טובלים את זה בביצה. טובלים פה. התהליך של המנה הזאת הוא מאוד פשוט. לוקחים את האוכל, טובלים בביצה. אם אתם רוצים אורז, אפשר עם אורז. איך שנוח לכם. אני אישית אוהבת לגוון מדי פעם. פשוט לוקחת מפה, או לוקחת מפה. רון, עכשיו תורך. שלי על ה-500 ין,
יש לי בשר, אורז, מרק וביצה. בעיקרון זה יהיה אותו תהליך, פשוט שלי, זה יותר בריא, כי יש לי פחות ירקות. נכון? הנה, מספיק טוב. תשמעו, בשביל 500 ין, מקבל בשר, אורז, מרק וביצה. 500 ין זה... זה כלום. כמו שאתם מול... נראה שאתם יודעים, ביפן הם לא שמים שוב תבלינים על האורז. שזה לא אני. אני חייב תבלינים על האורז שלי. איזה מרק קיבלת? זה מרק מיסו. זה הקטע הבריא. זה הירקות שלי. מספיק טוב, טעים. שלך, 690 ין, קיבלת אש, וממש משהו נראה שגם יפה לעין. חוויה. המנה שלי מאוד זולה, וגם אפשר ליהנות מהחוויה היפנית. יש לי כמובן אורז רגיל. טיפונת חמוצים. הביצה שלי. והסקיאקי שלי. וכמובן אפשר להזמין את כל זה במידות יותר גדולות. זה מדיום, גם זה מדיום. רוצים יותר בשר, אפשר? או, טיפה יותר כסף, אבל זה לא... זה לא מגיע למחירים משוגעים פה. כל זה זול ומהיר. נהדר למטיילים. מה זה ירוש? בצל ירוק. מה קרה? למה פנים כאלה? רותח, הכל רותח. נראה לי דווקא המון אוכל. יא, זה די הרבה. הרבה ירקות, המון. הבשר כבר זללתי, את הקישימן זללתי. הכל זללתי. זה יותר גנקי. זה רותח, קשה לי לאכול ולדבר, כי זה רותח. יש גם מקומות שדומים ליושינויה, וגם אני בטוח שגם יש ביושינויה. אתה משלם לקנות את האוכל ממכונה. אתה מכניס כסף, נוגע באיזה כפתור על המסך, מה שאתה רוצה, נותן לך כרטיס, יושב בשולחן, המלצרים באים, פשוט לוקחים את הכרטיסים, ואחרי זה מביאים לך את האוכל. במקום הזה זה היה יותר פשוט. אתה קורא למלצר, או מלצרית, ומבקש מה שאתה רוצה. ובורח מהדלת. ביפן יש עוד הרבה מקומות כאלה זולים, שזה אוכל מהיר, יפני, וזול. ואפשר לקנות גם מהמכונות, יש מכונות כאלה שמזמינים. אפשר גם מלצר, ונראה לכם כל מיני דרכים איך משלמים. אני מפוצצת, זה די רותח לאכול את זה. כאילו קצת קשה, כאילו לדבר ולאכול, שרף לי את הלשון. כל זה עלה לנו 1,190 ין. נגיד, אולי, לא יודעת. פחות מ-40 שקל? רגע. 30 ומשהו שקל? שאני חושבת שזה לא רע לשני אנשים. תגיבו לי למטה, כמה עולה לכם לאכול במסעדה לשני אנשים בארץ? אם אתם רוצים לראות עוד פרקים כאלה של מסעדות זולות ביפן, תרשמו לערוץ ותשתפו את הסרטון ואת הערוץ. זהו, מתנה.
אלונה, תודה רבה על התמיכה, ואני מקווה שאת תמשיכי ליהנות. זה רעיון מאוד מעניין. אם אתם באמת רוצים את זה, אז תגיבו בתגובות. סיוון, תודה רבה על ההסבר. זה מאוד מעניין. כמה שמחה מנידה.